אתה מכיר את התחושה הזאת שאתה קם בבוקר וכאילו לא בא לך להתחיל את היום, בא לך להגיד עזבו אותי, אין לי כוח. החיים קודם היו על אוטומט, לא אני הובלתי אותם לאן שאני רוצה. אז אוקיי, את אימא ואת ראיה ואת מה שאת עושה בעבודה, אבל איפה את באמת אילנה שרוצה להתפוצץ על העולם? חליתי בסרטן, הדברים שהדחקתי אותם בחיי גרמו למחלה. זה היו הרבה דברים שהייתי צריכה לעשות, וצריך לצחצח שיניים, וצריך להתקלח, וצריך להתלבש, וצריך לסדר את הבנות, וצריך לארגן תיק אוכל, והיקום צעק לי לעצור. כאילו בפנים, משהו שם לא הסתדר, לא אהבתי את עצמי, לא ידעתי מי אני בכלל. לא היה לי קשר עם אבא שלי 25 שנה, כי קראתי אותו מהחיים שלי. היה קרע משפחתי, ו... שאב ממני, שאב כוחות. הייתי בנקודה של כאילו, אילנה, אם את לא עושה משהו, את תמותי כאילו. אם הנפש פצועה, הגוף גם פצוע. אם הגוף פצוע, גם הנפש פצוע. ואז נתקלתי באיזשהו פוסט של מיטל, ועוד מאוד דיבר עליי. בקורס פרואקטיבי מלמדת משהו שאתה לא יודע שאתה לא יודע. משהו שבאמת אתה נחשף פעם ראשונה. מיטל היא מאסטרית במה שהיא עושה. מיטל בעצם היא זו שלימדה אותי לשבור את האוטומטים, שלימדה אותי לשבור את הצריכים שלא צריך. היא נותנת לנו כל מיני כלים כדי להתמודד איתם בחיים. אני הרגשתי שהיא לקחה אותי ביד וצעדה איתי את הדרך הזאת. התוכנית של מיטל היא כמו פאזל. שיעור אחרי שיעור אחרי שיעור, אנחנו נכנסים יותר לפנימיות. בהתחלה אתה לא כל כך מבין לאיפה זה לוקח אותך, ואז פתאום אתה קולט איזה חלק מהפאזל. נופל עוד הסימון ועוד הסימון, וזה תובנות כאלה, שאתה אומר לעצמך, איך לא ראיתי את זה קודם? כאילו, איפה הייתי? ודברים מתחילים להתחבר, ודברים באמת מתחילים לקרות. זה שאנחנו בקבוצה, יש בזה כוח, משהו שמעצים את כל התהליך בצורה מאוד מאוד משמעותית. פתאום מבינים בקבוצה שהסיפורים שלנו הם די דומים, מזדהים אחד עם השני. כל מה שאני מזמנת בחיים שלי קורה, אני עושה את זה. אם זה עבודה, שחלמתי לעבוד כקונדיטורית ועשיתי את זה. אני היום מרגישה שבעצם אני עושה את כל מה שפחדתי לעשות. וזה גורם לי להרגיש חיה, זה משהו שהוא בלתי נתפס עד שאתה לא חווה אותו. אני חושבת שהדבר הכי גדול שלקחתי מהקורס הזה, זה שהחזירה לי את האמונה. גיליתי שכן אפשר לחיות אחרת, כאילו לשנות גישה, להתעורר לבוקר ולהרגיש מלאה באנרגיות. וממש פידבקים של וואו, מה הולפר עלייך, כאילו מי זאת הבקי הזאת החדשה והנפלאה הזאת. זה נראה שאותו בן אדם, אבל פשוט פועל מנקודה אחרת. וזה רק בגלל שאני מאמינה בעצמי ובכל מה שאני יכולה להשיג בחיים שלי. ואלה הנקודות של האושר האמיתי. כאילו פה גיליתי באמת את הפרפרים בבטן, את ה... איזה כיף לי. את אותה נקודה שנמצאת שם בפנים, שפשוט נרדמה לה במשך שנים, ורק חיכתה להתפרץ החוצה. נהייתי יותר רגוע, עלה לי הביטחון, לדבר עם כל בן אדם, לא משנה אם הוא זה בוס, מנהל, בגובה העיניים, כאילו בלי להתבייש, ולהגיד מה שאני חושב, בלי לפחד. אני מרגישה שאני, במילה אחת אם אני מגדירה, אז אני בתנועה. והמצב הקודם שלי אני מגדירה כתקיות. קעקוע עשיתי אותו במהלך הקורס, בעצם כל אחד מהם אומר משהו, הרמוניה, ייחודיות ושינוי. ואני חושבת ששלושת הסמלים האלה מסמלים את החוויה שלי של פרואקטיב ואת מה שאני הולכת לעבור. יצרתי קשר עם אבא שלי וניצחתי את המחלה. ניצחתי את הסרטן. סרטן זה כולה סרטן. זה לא משהו גדול כמו שכולם מתארים. זה משהו שאם אתה שלם עם עצמך, אתה אוהב את עצמך, אתה מאמין בעצמך, אתה יכול לנצח כל דבר.